הכל התחיל בזה שקיבלנו פנייה מהמדינה שמארגנת את יום העצמאות להשתתף בהדלקת המשואות. תעלה המשואה. ואמרנו בסדר, ואז מסתבר שזה לא הדלקת המשואות שבו את יכולה להגיד את מה שיש לך בלב, שכל האומה תשמע, ולסיים לתפארת מדינת ישראל או באיזושהי אמירה אחרת נכון לימים האלה. הרעיון הוא שכיתת הכוננות מדליקה איזה כמה נרות, מצולה מראש, לא מדברים, לא עושים שום דבר. זה נקרא הדלקת אבוקות, ויאללה, עושים וי. כשזה הגיע אלינו, אמרנו, חבר'ה, עד כאן. זה לא הזמן ולא המקום ולא נכון להשתתף באיזשהו משהו שלא מזכיר בלו מעט את מה שקרה פה. וזאת הקטעה הכוונה כרי, לא להזכיר שום דבר. אתם רוצים להדליק משואה, המדינה רוצה להזכיר את זה, היינו באים לשם והיינו מרימים משואה והיינו אומרים מה שיש להגיד על הדבר הנורא הזה שקרה, לא מחליקים שום דבר, נרגו לנו 100 איש, 11 חטופים עדיין שם, שישה מהם כבר לא יחזרו. אתם רוצים? נדליק משואה ונעשה ונדבר ושהמדינה תשמע. כן, למדינה מגיע לשמוע אותנו. לעשות לנו באיזה מין דרך אחורית כזאת, להדליק איזה שני נרות ולצלם את זה לקליפ ולא להגיד מילה? מה זה הדבר הזה?